תפסתי אותך. אתה יודע, כשאני הייתי ילד, אמא שלי הייתה עושה לי שוקו. אתה בטוח שאתה רוצה לספר לי את זה עכשיו? דממה. אבל כשהיא הייתה מכינה את השוקו, היא לא הייתה שמה סוכר, היא הייתה שמה מלח. שומע שנייה, עצה בשבילך, לא בשבילי. כל הסרט אתה מנסה כל כך קשה לתפוס אותי. אנחנו רק שנינו פה, אתה זה עם האקדח, תירה בי, למה אתה מחכה? הרי מייטי וומן מחפשת אחרינו. כל רגע עכשיו היא תפתיע אותך מאחורה ותציל אותי. לא חרם? אני לא אכנע לי תחבולות זולות. איזה תחבולות? היגיון? עזוב, מה אכפת לי? איפה הייתי? שוקו, משהו. כן, שוקו. בכל מקרה, תודה מייטי וומן. איזה גזור זה.